לא, קשה לי לדבר על זה. נראה לי בהכחשה. קמתי בבוקר עצוב, מדוכא. רציתי לכתוב שיר עצוב ומדכא. כמה הגורל אכזר. לא בסדר לעשות ככה קאט באמצע החיים. לפחות אצלנו, אני הבמאי זה שצועק קאט. השארת אותנו יתומים. די, ממי, אל תתפרקי. זה פשוט לא יהיה אותו הדבר בלעדיו. אצלנו אומרים שצריך לדעת מתי ללכת. כן, אני שמעתי, זה ביאס אותי, כל הבוקר אני בבאסה. לא, אני מכירה אותו, מאז שעברתי לתל אביב זה קשר כאילו, זה קרוב, זה לא מספיק שהוריד את התוכנית של דן ארון, אז גם הוא הלך, אני פשוט מזועזעת. פתאום אתה מקבל פרופורציות שדברים נעלמים, שזה לא יהיה יותר ושאנחנו נתגעגע אליו. זה המקום הזה שבחיים שלך שאתה אומר, יש סרט חדש. אני צריך להתקשר אליו. יש הצגה חדשה, אני רוצה לשמוע מה יש לו להגיד, ואין עם מי, זה נגמר, זה המוות, זה סופי. יאללה. בואו, חכה לנו, נו, בואו. תצאו. צאו. אל תצא מפה, אבל תצא לא מהדרך שבאת, לא מהדרך, בואי, שתפי ידיים.